אלוף משנה גולן פח מהמשלחת של פיקוד העורף למיאמי. שלום לך, אלוף משנה פח. שלום, בוקר טוב, לילה טוב. כן, לילה טוב אצלכם, אנחנו תופסים אותך ממש באישון לילה. האם יש חדשות שלוש שעות האחרונות, חדשות אולי אפילו בשורות פחות טובות? יש חדשות, אנחנו מצאנו בשעות האחרונות מספר אנשים באתר, לצערי אינם בין החיים, אבל העבודות כרגע עלו על המסילה, ואני מעריך שבשעות הקרובות יימצאו עוד אנשים לא מעטים. לצערי, הסיכויים למצוא אנשים חיים הולכים וקטנים בכל שעברם עובר. אנחנו יודעים שזאת זירה מאוד מאוד מסובכת לתפעול. כוחות החילוץ האמריקנים מאוד התקשו שם. אתם מביאים בעצם איזשהו רובד עבודה אחר שמאפשר עבודה שנושאת פרי? אני חושב שמדינת ישראל יכולה להיות גאה במספר דברים. הראשונה היא, העובדה הראשונה היא שארצות הברית היא פנתה רק למדינת ישראל בבקשה לשלוח צוות מומחים. כמובן שלא חסרים להם אנשים פה, אבל צוות מומחים של פיקוד העורף, היחץ, היחידת החילוץ הארצית, ויתר המומחים שנמצאים איתנו אמורים להביא ערך מוסף. הדבר השני זה שאנחנו מצליחים לתרום מהניסיון שצברנו בעשרות הפעולות שהיו לנו בעולם, ומהניסיון שנצבר בפיקוד העורף בצהל, ולזרז את עבודות החילוץ. צריך להבין שמדובר פה באתר מהמורכבים ביותר שאני פגשתי בהם. זו קריסה משמעותית מאוד, הרס משמעותי מאוד של בניין שקורס לתוך עצמו, 50 ומשהו מטר שהפכו ל-7 מטר, שבתוכם מסתתרים 149 אנשים, ולהבין להיכן הדבר הזה קרס, ואיך לבצע את מאמצי החילוץ כשהבניין שמעליך אמור לקרוס כל רגע, ושריפה הייתה עד אתמול, וגזים רעילים בתוך האתר, והמרתף מוצף. אני חושב שמדינת ישראל יכולה להיות גאה בכך שאנחנו עובדים כתף אל כתף עם האמריקאים. ללא ספק. תגיד, מהניסיון שלך באתרי הרס מהסוג הזה, אתה אומר הסיכוי למצוא אנשים בחיים הולך ופוחת, אנחנו כמעט שבוע עוד מעט בתוך האירוע הזה, האם אתה מכיר סיפור שבו אחרי תקופה כזאת ממושכת, אולי סיפור אפילו במקום, מה שקרה לכם במקום אחר, עדיין נמצא מישהו בין החיים? כן, אני יכול להגיד שבהאיטי אנחנו מצאנו בן אדם אחרי 4 ימים, ואחרי 7 ימים ממשלת האיטי הכריזה על סיום פעולות החילוץ. באותו יום מצאנו בן אדם נוסף. אני חושב שהסיכויים לכך באתר הנוכחי מאוד מאוד קטנים, אבל זה שומר אותנו חדים ומאוד מאוד ערניים לכל פתח שאנחנו מגלים שהוא נוצר באתר, ויכול אולי להוביל לאחת מהתעלות ומהמנהרות שיובילו אל פנים האתר, ושם אולי ימצא כיס אוויר, אותו כיס אוויר שכמותו מצאנו בהאיטי לפני 11 שנה. אולי שם יש ילד, ילדה, גבר או אישה שמחכים רק לנו. כן, נקווה, נתפלל. כולנו מתפללים, כמובן, שמחים שאתם שם, כדי לעשות, לקחת חלק במאמצים האלה. אלוף משנה גולן פח, מפקד המשלחת למיאמי, תודה רבה לך שהיית איתנו הבוקר, תודה. בוקר טוב.